מה שאני הולך לעשות היום זה בעצם לדבר על הנושא של חיסונים, ובמיוחד בנושא של מצבי חירום. ואולי מילה אחת על חיסונים, אם אנחנו חושבים על זה, קודם כל יש איזושהי הרגשה שאם מישהו מזריק משהו לגוף שלי, זה יותר גרוע מלהכיל אותי או למרוח משהו. להזריק משהו, יש לזה קונוטציה שמכניסים משהו ישיר לגופי. דבר שני, חיסונים זה בדרך כלל הדבר כמעט היחיד שמזריקים לאנשים בריאים. יש פה ושם ויטמינים ודברים כאלה, ואם אנחנו חושבים על זה, אנחנו ממליצים לכל האוכלוסייה שיזרקו לגופם משהו למרות שהם לא בריא, הם לא חולים. ואז יש איזושהי רגישות כנראה יתר לקונספט הזה שאנחנו מזריקים דברים. ואני חושב שזה חלק מהבעייתיות להעביר את המסר הזה. אחד מהבעיות הקשות ביותר זה שבתחום החיסונים יש שני אספקטים. אחד זה נשמע מאוד פשוט, כולנו מכירים את החיסונים נגד הפטייטס A, B, C, לא C, A ו-B וכן הלאה. אז זאת אומרת, חיסון זה דבר שאתה מקבל בבקבוק, מכניסים את זה למזריק ומזריקים את זה. אז זה לא דבר מסובך. דבר שני, הבעיה היא שחיסונים הם דברים מאוד מאוד מורכבים, ואין הרבה מומחים בזה. ויש באמת, מה ששרון אמרה, שיש את מה שנקרא רופאי מחמד, שהם בעצם מעוניינים לדבר על כל דבר, כולל חיסונים, למרות שאין להם בעצם הכשרה בתחום הזה, ואז אנחנו מקבלים מסרים לפעמים שהם קצת לפעמים, בוא נגיד, ביזרים. אז בואו נדבר קצת על ההיבטים האלה כאן, ואני אתמקד, אני מתנצל מראש על החומר באנגלית, אני מציע לאנשים, אלה שלא מבינים את העברית שלי, אז יש תרגום לאנגלית. אז כאן, קודם כל אנחנו, אני רוצה לדבר על התפקיד של המדיה, לפני ובזמן מצבי חירום שנובעים ממחלות זיהומיות. איזה מדיה, מערכת הבריאות או מקבלי החלטות, חייבים לספק למדיה? ובצד שני, איזה אינפורמציה או מידע המדיה חייב לספק לציבור? ואיך באמת, ואנחנו דיברנו על זה שזו כמעט המוטו של היום, איך המדיה ומקבלי החלטות יכולים לעבוד ביחד כדי באמת להפיק תועלת מהאינטראקציה הזאת? עכשיו אני רק מציג כאן את הוועדה אחד, יש ועדה שנקראת הצט"ם, הצוות לטיפול במגפות, זו ועדה של משרד הבריאות, זו ועדה של מומחים שרובם לא עובדי משרד הבריאות, גם לא עובדי מדינה, למרות שהייתי רוצה יותר עובדי מדינה בוועדה, אבל הם באמת מומחים מכל התחומים, וזו ועדה שבעצם יושבת ודנה על הנושא של הטיפול במגפות, כולל הנושא של חיסונים. אני רוצה בעצם להציג לכם שני סנריות, אבל הם גם פרשות, וכל אחד יכול בעצם להתייחס לזה, כי שניהם הופיע במדיה, הראשון אולי יופיע עוד יותר במדיה, ואנחנו רוצים פשוט לנתח את מה שקרה מאחורי הקלעים, ואני אשאיר את זה לשאלות פתוחות לפאנל. קודם כל, ההיערכות לפנדמיה של שפעת, השפעת החזירים. אנחנו בהיערכות לפנדמיה, יש היבטים שונים, אחד זה היבטים של היערכות בטיפול רפואי, בבתי חולים, בטיפול תרופתי, ואחד מהם זה חיסונים, וכמובן האחרון שם זה בעצם העברת תקשורת סיכונים, הנושא של מסרים לציבור. אני אדבר על הפנדמיה האחרונה של H1N1 ב-2009, ומה שאני רוצה להראות לכם פשוט את המשך זמן, את הטיימליין, איך זה רץ העניינים, ותוך כזה זה מה שאני רוצה שאתם תחשבו שמאחורי התאריכים האלה יושבים ועדות בכל העולם, כולל הוועדה כאן כל הזמן יושבים, דנים ומקבלים החלטות, ותראי בעצם את הקצב כאן. גילו את הנגיף ב-2009 באפריל, באפריל ב-21 ה-CDC האמריקאי התחיל בעצם לייצר או להכין את הנגיף לחיסון, הם בידדו את הנגיף, עכשיו הם מתחילים את התהליך של החיסון נגד שפעת. אבל עכשיו כבר שהתהליך הזה מתחיל, הוועדה כאן, כמו במקומות אחרים, כבר צריך לדון, להזמין את החיסון הזה שהוא עדיין בפיתוח, עדיין חיסון, אבל הוא בפיתוח, אבל אם אתה לא מזמין עכשיו, אולי לא תקבל. כמה חיסון להזמין? זה עניין של כסף.
אני רק אתן כאן כמה מספרים, בסופו של דבר, ואולי יאיר יכול לתקן את המספרים שלי, סדר גודל של 150 מיליון שקל היה בסופו של דבר, העלות של החיסון. יכול להיות שבסוף זה יעלה פחות, אבל אני אומר, אנחנו מדברים על יחסית הרבה כסף, וגם איזה סוג חיסון, ואני אתייחס לזה, שמה יש בתוך תרכיב חיסון, ואז התחילו לדבר על מילה חדשה שהופיעה בתקשורת, אג'וונט, כאילו שהיה איזה חומר כימי חדש, שנכנס לתוך חיסון הספציפי הזה. ב-27 לאפריל, עוברים התאריכים, אנחנו רק ימיים אחר כך, הפאזה של הארגון הבריאות עלה על מין סקאלה של 1-6 ל-4. והמנכ"לית של ארגון הבריאות העולמי אמרה משהו כזה, היא אומרת שכל האנושות עכשיו תחת איום של הפנדמיה, ואנחנו החלטנו להעלות את רמת המוכנות על הסקאלה של 1-6, כדי בעצם שכל מדינה תתחיל עכשיו להתכונן למגפה הזאת. ב-29, ימיים אחר כך, הרמת הסיכון כאילו של הארגון הבריאות עלה ל-5, זאת אומרת אנחנו כבר כמעט על 6 וזה תוך ימיים. זאת אומרת אנחנו עדיין יושבים, דנים, חיסון עדיין אין, אבל לוחצים, תזמין, לא להזמין, מאיפה התקציב, איזה חיסון, החיסון עוד לא נבדק בכלל, זה לא קיים. וביוני 11 כבר זה הגיע לשלב 6, שזה המקסימום. עכשיו אחר כך אפשר לדון בעצם מה המשמעות ל-1-6, אבל 6 אומר שיש כבר פנדמיה. הפנדמיה כבר מתפשטת בכל העולם. וב-22 ליולי, זאת אומרת חודש אחר כך, התחילו הניסויים קליניים שלה. התחילו הניסויים קליניים של החיסון. וכאן נכנס כאן שאלה, אני מסתיר את זה, מי מתנדב לניסוי קליני של חיסון? שהחיסון הזה חדש לחלוטין, הוא חיסון נגד שפעת אמנם, אבל צריך מתנדבים, כי אחרת אי אפשר לבדוק את זה. אחרת אני צריך לבוא אליכם ולהגיד, אנחנו נחסן אתכם עם משהו שעוד לא נבדק. אבל ההחלטה הייתה להכין את החיסון בשיטה דומה לחיסונים אחרים נגד שפעת, כדי להעביר את זה באישורים של ה-FDA, של הרשות של, של תרופות בארצות הברית, וכדי שאנחנו נקבל או שהם יקבלו אישור מהר. וב-29, עוד אין חיסון, כבר יש המלצה בארצות הברית לחסן את כל האוכלוסייה. ואנחנו כאן יושבים ודנים את מי לחסן וכמה חיסון להזמין וכן הלאה. ובספטמבר 15-2009 כבר היה אישור של חיסון, זאת אומרת החיסון, הניסויים קליניים התחילו, אני אומר לכם, ביולי וספטמבר יש כבר אישור לחסן את כל האוכלוסייה של ארצות הברית. ובחמישי לאוקטובר כבר התחילו לחסן. ובישראל אנחנו התחלנו ב-29 לאוקטובר, זאת אומרת קצת אחרי. עכשיו אתם רואים שבעצם כל זה ברקע של דיונים יום ולילה בוועדות של המשרד הבריאות, ועדות אחרות, אבל ועדות של מומחים שכל הזמן בודקים את ההיבטים השונים והרבה היבטים. אז בואו נסתכל רק מהר על כמה היבטים כאן של תקשורת סיכונים. קודם כל אנחנו יודעים מראש שלכל חיסון נגד שפעת יש תופעות לוואי, כמו כל חיסון, כמו כמעט כל תרופה, והייתי אומר אולי כמעט כל מזון. יש תופעות לוואי, לפעמים לא כל כך יוצא טוב. יכול להיות במקום החזרקה, יכול להיות חום, יכול להיות כאבי בשרירים, יכול להיות אלרגיות כי יש שם בתוך זה חלבון של ביצים, יכול להיות אפילו שיתוק שזה נדיר ביותר אבל זה קרה בעבר, ויכול להיות שיתוק על שני סוגים, גילן ברי ואחד על שם בלז. עכשיו רק אני רוצה להראות לכם מה יש בתוך תרכיב, זה רשימה חלקית של תרכיב שהוא רשום, ואני חושב שאפשר לעשות כתבה על כל מרכיב כאן ולהגיד, תראה איזה חומר הם מזריקים לגוף של אדם. יש את הווירוס בעצמו, יש חומר שנקרא תימומרזל, שזה בעצם חומר ששומר, שומר משמר. סקווילין כאן, זה בעצם מה שנקרא אג'וונט, שאנחנו דיברנו על זה. פורמלדהייד, שזה בעצם לנטרל את הנגיף, שהוא לא יהיה נגיף חי, יש אחר כך חלבון, אחר כך יש אנטיביוטיקות, כי זה גם תהליך של ייצור, זאת אומרת, זה מה שיש בתוך חיסון הזה, ויש את זה בכמעט כל החיסונים שלנו.
זאת אומרת, זה התהליך של הכנת חיסון. יש עוד דברים, אני רשמתי את הכל. אבל זה בעצם תהליך כדי, דרך אגב, אם הייתי רושם על קופסה של מה שאתם אוכלים, כל דבר, שוקולד, כנראה הייתם רואים רשימה דומה על דברים אחרים, שחלק מהם זרים לחלוטין. עכשיו, מי שלא מכיר את התחום הזה, כל מרכיב הזה נראה משהו נוראי. זה נראה חומר כימי, אנטיביוטיקה, מזריקים לגוף של מישהו בריא, קטסטרופה. איך מעבירים את האינפורמציה לציבור שבעצם זה בסדר? עושים את זה כבר יותר מ-100 שנה, וזה בסדר, זה בעצם המטרה של חיסון. עכשיו האדג'וונט, אני רק אומר את זה בצד, התחילו ויכוח, חיסון עם אדג'וונט, בלי, לא להיכנס למה זה אדג'וונט. אדג'וונט זה, אני אמרתי, עוד חומר שם. אני רק מציין כאן שהיה סטאדי טוב שמראה שעם האדג'וונט, החיסון הרבה יותר יעיל. אז אלה שאמרו, לא רוצה את זה עם אדג'וונט, בעצם מקבל חיסון שהוא פחות יעיל. אז כאן עוד פעם, דרך אגב, הפטיטיס A, B, הם כולם עם אדג'וונט. בסופו של דבר ההיענות לחיסון בישראל הייתה מאוד נמוכה, כמו דרך אגב ברוב העולם. כן, לכולם. עכשיו, אחד מהסיבות, ומישהו יכול להגיד זה לוגיקה, המחלה הייתה הרבה יותר קלה ממה שהיה צפוי. עכשיו, אני רק רוצה בעצם אולי לצטב אז, כי אני צריך כבר, ביקשו ממני גם לחסות את הנושא על אנטרקס, אז אני אגיד כמה מילים יותר על זה, ואז אני אצטרך לקפוץ יותר לנושא של החיסון נגד אנטרקס. אבל היושב ראש של הוועדת בריאות של האיחוד האירופאי, או Council of Europe, בינואר 2010, אמר שבעצם כל הפנדמיה הזאת הייתה פנדמיה מלאכותית לחלוטין, שזה היה בעצם מלאכותי ומכוונת על ידי ארגון הבריאות העולמי, עוד גוף בינלאומי, כדי לעודד בעצם קניית חיסונים מחברות, וכמובן אחר כך שיש אינטרסים של חברות כאן, והוא אמר שבעצם ארגון הבריאות העולמי פחות או יותר תכנן כמו איזשהו כנופיה למכור חיסונים על בסיס פנדמיה שהיא בעצם לא קיימת. וגם שינו דברים תוך כדי לעשות את זה. ובמרץ 2010, לא מזמן, התחיל בעצם חקירה על המעורבות של החברות תרופות בכל הנושא של הקמפיין של WHO על הפנדמיה של שפעת. אז אתם רק רואים את זה, אני משאיר את זה כאן כמובן, אנחנו יכולים עכשיו להגיב, אני יכול להראות לכם את התגובות של WHO, אז אני לא יכול לעשות את זה בזמן כרגע, אבל אחר כך אם מישהו רוצה בתוך הדיון בפאנל אנחנו יכולים לעשות את זה. עכשיו מה בעצם, אני רק על הסיכום הזה, קודם כל כרגע שאנחנו רואים את זה, אחרי כל הקמפיין הזה, ואנחנו נראה את זה, יש כמה מסרים שמגיעים לציבור, וכאן יש לנו את השאלה, איך אנחנו נעבוד עם התקשורת, כדי שהמסרים יהיו ברורים ולא מובטים, אבל כמובן מבוססים על אמת. קודם כל, המסר יכול להיות שהרשויות הן כבר, אין אימון בהן כבר, אי אפשר לסמוך עליהן. דבר שני, החיסון כנראה לא צריך. דבר שלישי, אולי החיסון הזה אפילו לא בטוח, וכמובן בסוף יש לנו בעיה של היענות. אני עושה עכשיו העברה מאוד חדה, וזה בקשה של מארגני הכנס, שאני גם מטפל בנושא של החיסון נגד אנטרקס, כדי לתת פן אחר. עכשיו אני לוקח נושא אחר, שהוא גם מצבי חירום, וגם נושא של חיסון, ואני מדבר כאן על אנטרקס ספציפי. אנטרקס מחלה, לא יודע, גחלת זה שם בעברית, אנטרקס קיימת גם בעולם, בבעלי חיים בעיקר, אבל פיתחו את זה לנשק ביולוגי, גם ארצות הברית, גם ברית המועצות, גם אנגליה, הרבה מדינות, חלק מהמדינות פיתחו את זה כבר בשנות במאה ה-20, לפני מלחמת העולם השנייה, והתחילו לפתח נשק ביולוגי, וזה אחד מה שנקרא החיידקים המועדפים, כי יש לו הרבה תכונות שנוח להשתמש בזה כנשק ביולוגי. רק זה בעצם פותח במאה ה-20, ואחר כך אנחנו יודעים שב-1991, אחרי כמובן מלחמת המפרץ, התגלו אז כמות גדולה של אנטרקס בהכנה שם בעיראק. אני מדבר על המלחמה הראשונה, לא על השנייה שלא מצאו, אבל בראשונה הם כן מצאו כמות גדולה, והטענה של העיראקים זה שהם השמידו את זה אחר כך.
אבל המחלה היא מחלה קשה ביותר. בלי טיפול זה כמעט 100% מוות. אני מדבר על אנטרקס נשימתי, שזה נדיר, זה לא קורה בטבע כמעט. גם אם... וכאן עוד פעם ההיערכות היא אותה היערכות של בתי חולים וטיפול רפואי וכן הלאה, אבל אחד מהם זה נושא של חיסון. החיסון נגד אנטרקס פותח על ידי פסטור, והוא פסטור, זה בעצם כבר, אתם רואים את זה, שהיה 1881, זה חיסון מאוד ותיק. ואחר כך הם שיפרו את זה, ואחר כך ב-1994 כבר היה חיסון, מה שנקרא סלפי, ביטאים, שהיה יותר טוב לתת לבני אדם. ונותנים את החיסון הזה לווטרינרים, אנשים ש... עלולים להיות חשופים לאנטרקס לא כתוצאה מנשק ביולוגי. וגם היו חיסון שפותח גם בישראל על בסיס אותה טכנולוגיה. נותנים את החיסון הזה היום באופן שגרתי לווטרינרים ואחרים עובדים, אני אמרתי שחשופים, וגם בארצות הברית ובאנגליה הם נותנים את זה גם לאנשי צבא שלהם באופן שגרתי. היו ניסויים קליניים של החיסון הזה בפורמציה אחרת, אבל עדיין זה טכנולוגיה דומה, לא נכנס לטכנולוגיה, וגם בישראל. עכשיו, התופעות לוואי לאנטרקס, לחיסון נגד אנטרקס, כמו שהראיתי לכם רשימה רעה, יש תופעות לוואי לכל תרופה ולכל חיסון, נדירות, יותר שכיחות, אבל אותו דבר, כאבי ראש, חום, כאבי שרירים, עד כדי כך לפעמים שיתוק, אבל כשאני אומר על שיתוק אחד לכמה מיליונים או משהו סיכון בדרך כלל מאוד נדיר, על אנטרקס לא ידוע לי על שיתוק. עכשיו כאן שיצא למדיה וגם הדיון, המסר לציבור, הניסוי קליני בישראל בוצע במסגרת הצבא, היה אוכלוסייה צבאית, היו בתוך ה... בניסוי הזה, ואני עוד פעם אומר גילוי נאות, כי אני הייתי בין האלה שיושבו בוועדות כאן, אבל היו כמה ועדות של מומחים מחוץ לצבא, שישבו על כל הוועדות של מה שנקרא בקרה, אישור וכן הלאה וכן הלאה. מומחים במחלות זיהומיות וחיסונים. כמעט כל המומחים בחיסונים, אני חושב בארץ, היו מעורבים כאן. וגם היה מוניטרינג על ידי גוף פרטי, גוף חברה פרטית, שקיבל חוזה גם לעשות עוד מוניטרינג. היו שני דוחות על הניסוי, דוחות של חקירה על ידי ההסתדרות הרפואית של ישראל, שיזם את זה דרך אגב הצבא, אבל ההסתדרות הרפואית קבעה ועדה, והם יצאו עם דוח ביקורת יחסית חריף על הניסוי הזה, ותגובה מהחיל רפואה, תגובה לדוח של ההסתדרות הרפואית. עכשיו, מה בעצם היו... יצא בעצם, אני יכול להגיד מראש, ואתם אולי יודעים, הדוח של ההסתדרות הרפואית, גם התחקיר, ואנחנו נשמע את זה, תחקיר על הניסוי יצא בכותרות, היה די גדול. אני לא בטוח שמישהו שם לב לאולי תגובה קטנה ששמו בעיתונים על התגובה של החיל רפואה, שהיה בעצם דוח, אני חושב, של 100 עמודים על התגובה לביקורת, אבל כמעט לא קיבל סיקור תקשורתי. אבל כאן יש עוד פעם שלושה, אני ציינתי כמה נקודות כאן על בעייתיות כאן. א', זה החיסון שקיים במקרה שאנחנו נצטרך להכניס, זה חיסון שנחשב חיסון יעיל וטוב לאנטרקס. אני אמרתי, דומה לחיסון האמריקאי. אבל לציבור יש תפיסה היום שיש כבר חיסון שאולי הוא מסוכן. דבר שני, שלא בדקו את זה נכון. ודבר שלישי, אולי במידה שנצטרך את זה, הציבור לא ירצה להצטרף למבצע חיסון, ולא ירצה שיזריקו להם, שהם אנשים בריאים, חומר שאני אמרתי קודם, לא אוהבים לעשות את זה. אז אני מסיים רק עם איזה 4 שקפים מהירים על זה, על מה שנקרא סיכונים בחיים. כאן זה רופא שבעצם נותן מרשם או תרופה לחולה, והוא אומר, יש לי כמה מרשמים, על המעלה זה בעצם לארטריטיס שלך, אבל זה יכול לגרום להתקף לב. עכשיו השני יכול למנוע את ההתקף לב, אבל יכול לפגוע בכבד שלך. השלישי יכול למנוע את הבעיה בכבד, אבל אולי הוא יהרוס את התחול. והרביעי בעצם מגן על התחול, אבל הוא יכול בעצם להרוס את הפרוסטייט שלך. אז בעצם ה-bottom line זה בעצם באנגלית, זה מה שאומרים, you're damned if you do, זאת אומרת, but you're damned if you don't. תודה.
אז אני רוצה להתחיל עם יאיר עמיקם, שהוא סמנכ"ל הסברה ויחסי ציבור של משרד הבריאות, והוא בעצם ממונה על הוצאת המסרים ממשרד הבריאות לקהל. יאיר, איך לדעתך הציבור תופס את המסרים האלה שיוצאים ממשרד הבריאות, בעיקר על חיסונים, כי התחלנו לדבר על הנושא של חיסונים, ואיך זה משפיע על עיצוב המסר שלך כשאתה יוצא לציבור? צהריים טובים. א', אני באמת מצטרף למברכים את המארגנים של הכנס הזה, הכנס החשוב, למרות שאני מוכרח לשתף אתכם בתחושה שיש לי, שכל מה שנאמר עד עכשיו בפאנל הזה, נאמר בפאנלים הקודמים, וכל הדברים שאנחנו נאמרים כאן, אם עושים בכלל סטנוגרמה מהדיון הזה, יהיו גם בכנסים הבאים. מכיוון שדלילות השיער שלי נובעת מכך שאני מורט את השיערות כל פעם בפאנלים כאלה, שכולם מדברים על הצורך לעשות חשבון נפש, כולם מדברים בפטרוניות בלתי רגילה על הציבור הישראלי, וכולם מדברים על הכישלון של התקשורת ועל יחסי הציבור ועל ההסברה. אני חושב שצריך לקיים פאנלים כאלה וימי עיון כאלה בצורה רצופה, אבל כדאי להתחיל לדבר גם עם איזושהי הסתכלות על המציאות שבה אנחנו חיים. והדוגמה של הפאנל הזה על החיסונים היא דוגמה מצוינת באמת לבירור העניין הזה, ואין כמו תיאור העובדות. כי תראו, בשלב, ואני יש לי הכבוד, ואני חושב שזה באמת רק מלפני 3 שנים, להיות חבר בצוות שמנפרד הזכיר כאן באותו צטם, צוות טיפול מגפות, מכיוון שמישהו לפני 3 או 4 שנים הבין שיש כאן חשיבות גם להעברת המסרים לציבור, וצירף אותי לצוות הזה, ואני חושב שאין דוגמה טובה יותר מה-H1N1 מבחינת המסרים שהעברנו לציבור, אם הם נקלטו או לא, תכף נדבר על זה, אבל המסרים האלה יצאו דקה אחרי שהצט"ם סיים את הדיון שלו, והוא באמת נועד להרבה מאוד דיונים במהלך אותה תקופה של השפעת החזירים. ניתנה למבצע החיסונים של שפעת החזירים, ניתן תקציב מיוחד של 15 מיליון שקלים. חוץ מייבוש הכינרת עם אותה יפהפייה שמתקלפת, לא היה עוד בישראל קמפיין, אני מדבר בקטע של ארגונים ציבוריים ומשרדי ממשלה, דרך לשכת הפרסום הממשלתית, לא היה לזה תקדים. כלומר, כסף היה. עשינו תשדירים, הוצאתי כמעט 2/3 מהסכום הזה. עשינו תשדירים, 5 ששודרו בטלוויזיה, בפריים טיים, ובאמת ניצלנו את הכסף הזה, כל אנשי התקשורת ורבים יושבים כאן, יודעים שעם סכום כזה באמת אפשר להגיע לפריים טיים. השורה התחתונה, בקושי 10% מהציבור התחסן. עכשיו למה? האם מדובר באמת על כישלון של ההסברה? אפשר, כל אחד יכול להגיע למסקנות האלה, אני הודף את הטענות האלה מכל מיני נימוקים. נתחיל בזה שאפילו ראש הממשלה, ואני לא אומר את הסדר שלדעתי, אני אמנה את הסיבות שלדעתי גרמו לחיסון כל כך נמוך, אני לא אשתמש במילה כישלון. עשינו לבקשתו של ראש הממשלה, בסוגריים שר הבריאות, סגור סוגריים, לקיים מסיבת עיתונאים. עשינו מסיבת עיתונאים אפילו במקום אותנטי, בבית החולים איכילוב, והוא יצא שם לציבור בקריאה, צאו להתחסן. והייתה מסיבת עיתונאים באמת במושגים תקשורתיים, הכי בחירה שיכולה להיות. הוא אמר, צאו להתחסן. אני בדקתי אתמול בערב אצל ניר חפץ, עוד לפני שהוא התפטר, עד לאתמול הוא לא התחסן עדיין, מאז. חשבתי אפילו על איזשהו גימיק. אמרתי, אולי נלך לממשלה ונעשה איזשהו מבצע חיסון. לקח אותי והגעתי לאחת מישיבות הממשלה, דיברתי שם גם עם מזכירות הממשלה, עד שאחד השרים קורא לי ואומר לי, תשמע, אל תתבזה. אל תעשה את זה, מכיוון שלמעלה מחצי לא התחסנו, יברחו ממך וכל הדברים האלה, אל תתבזה. נושא נוסף שיש לנו עליו שליטה די מוגבלת, זה מזג האוויר. אני מזכיר לכם שבאותם ימים זה מזג האוויר של היום, לא בניו יורק, אלא בישראל. היה מזג האוויר נפלא. דבר נוסף שגם עליו אין לנו שליטה, אבל אפשר לברך עליו, זה התמותה הנמוכה. הייתה תמותה נמוכה. סיבה נוספת שמנפרד הסביר אותה ותיאר אותה, זה אותו אג'ובנט, שאני אז רק שמעתי עליו בפעם הראשונה. והציבור לא ידע, כן, לא, ונשים בהיריון, כן, לא. זאת אומרת, הציבור גם הביע חוסר אמון מוחלט בחיסון עצמו. והמסרים, ואני אמרתי, אנחנו לא נצא במסרים, נצא במסרים, אוקיי, אתם אנשי המקצוע בצטם, תגידו לי מה לצאת, אנחנו נצא עם זה, אבל אסור לצאת במסרים
סותרים. למשל, אין עד היום בצטם, אני משתף אתכם באחת הישיבות, אין עד היום החלטה אם להמליץ לציבור ללכת עם מסכות פה אף או לא. אמרתי, אז אני לא יוצא עם שום מידע לציבור בעניין הזה. או שיוצאת מהצטם אמירה חד משמעית, אם כן או לא, צריך לעשות א', ב', ג', ד'. וזה מביא אותי לרופאים. למעלה מ-50% מהרופאים לא התחסנו. ולא רק שלא התחסנו, אלא לכל מי שבא אליהם, הם קרצו לו. אמרו לו, תשמע, בסדר, משרד הבריאות קורא להתחסן. אבל קרצו לו. עכשיו, אני לא צריך ללכת רחוק. ואני לא צריך לעשות סקרים. אצלי בבית. יש לי אמא שתחיה בת 90, ויש לי קלה שאז הייתה בהיריון. ואני לשתיהן, באתי, להתחסן, שתיהן אמרו לי, בצורה די מנומסת ואוהבת, אל תבלבל לנו את המוח. זאת אומרת שיש כאן משהו, בסיס הרבה יותר עמוק, וכאן אני חייב לומר לכם, שאני רוצה, בניגוד אולי לדוברים אחרים, אני רוצה לתת קרדיט לציבור. אני חושב שהציבור הרבה יותר מבוגר ממה שההנהגה, וההנהגה, אני כולל גם את משרד הבריאות, חושבת עליו. וגם הרופאים, נכון? ואני חושב שהציבור יודע בתחושות שלו. אבל מצד שני, זה לא שאני מסיר מעליי את הצורך לידע את הציבור או לתת לו הנחיות מדויקות. אבל צריכים להתקיים שני דברים. אחד, שהמסר יהיה ברור וקליט. שני, תן את כל המסרים שאתה יודע. אל תסתיר מהציבור שום דבר, ואני לא רוצה לחזור עוד הפעם על כך שכל אחד, והיום האינטרנט זה הרופא של הציבור הרחב. אבל שתף את הציבור באינפורמציה שיש לך, במידע שיש לך. לא פעם אומרים לי, תשמע, זה וזה וזה יגרום לפאניקה בציבור. מי אתה שתחליט שמה יגרום לפאניקה? בדקת את זה? אנחנו בדקנו אחרי כמה משברים את הציבור. הציבור די קיבל בשוויון נפש. שהתחילו, אני אסיים בדוגמה, אפילו מהתחום שקצת משיק לנושא הבריאות, שהייתה סכנה של שפעת העופות, התפרצות שפעת העופות, היו מגעים דחופים מאוד בין משרד הבריאות למשרד החקלאות, והיה באמת קשר אמיץ. ואז אני שומע מאנשי משרד, והשתתפתי בדיונים האלה, יחד עם דוברת משרד החקלאות. ואז אני שומע את, במהלך הדיון אני שומע שמכינים, הכינו קלטת שאותה ייתנו ללולנים, איך להתנהג עם, עם הנחיות של מיגון ומסכות וחלוקים, כאלה דברים. אני הצעתי, אתם יודעים מה, בואו נעשה תרגיל, מתוקשר. נעשה תרגיל באחד המושבים, איך מתגוננים, איך ישראל נערכת לשפעת עופות, כי אתם, אני ראיתי פה את הצד הוויזואלי, חלוקים, מסכות, כל מה שהתקשורת הוויזואלית לפחות מאוד אוהבת. התגובה הייתה, תשמע, למה להכניס את הציבור לפאניקה? חודשיים אחרי זה פרצה שפעת העופות בכמה קיבוצים באזור ירושלים, לשמחתנו, הסתיימה כפי שהסתיימה. אין לי שום ספק שאם הייתה במהלך שפעת החזירים נפתחת מהדורת חדשות בבוקר, בקולו הדרמטי של אריה גולן, שאומר, אמש נפטרו 10 אנשים משפעת החזירים, 2 תינוקות, 3 אחיות, 4 רופאים, וגם בחוץ, שלג טוב וסערה טובה כמו שהייתה לפני שבועיים, אחוז המתחסנים היה 40% כנראה. טוב, בואו נעבור לקטי דור, שהיא כתבת בריאות של ערוץ אחד. איך את רואה את התפקיד של התקשורת בשעת משבר, למשל המשברים האלה שאנחנו מדברים עליהם פה, ואיך התקשורת יכולה באמת לתרום או להגביר אפילו יותר את המשבר בחלק מהמקרים? אני קודם כל מאוד שמחה על דבר אחד שיאיר אמר, שהוא חושב שצריך לשתף את הציבור עם האמת כמו שהיא, עם הדברים כמו שהם. כי אני באמת חושבת שהציבור הרי לא מטומטם. אבל אולי גם צריך לקחת בחשבון מה המשמעות של השיתוף הזה. אבל הדברים כמו שהם, כמו שהם, כמו שאני שומעת אותם מאנשי משרד הבריאות, היו לי שעות איתמר גרוטו, שאי אפשר לתאר יותר מכל רופא במדינה. זאת אומרת, אני כל יום דיברתי עם דוקטור איתמר גרוטו, ראש שירותי בריאות הציבור, במשרד הבריאות יותר מכל רופא. אני ידעתי יותר, אני ועמיתי מניחה כל העיתונאים, עיתונאי הבריאות, בכל כלי התקשורת האחרים, עשו את זה גם, כי המערכת שלנו דרשה מאיתנו כל יום הרבה שפעת החזירים, כל יום לדעת בדיוק מה קורה בשפעת החזירים. זה שאחוז המתחסנים היה נמוך, הציבור הרי לא אידיוט. עובדה שכל אמא, כשהתינוק שלה נולד, הולכת ומחסנת את התינוק שלה בכל החיסונים שיש, ואחוז המתחסנים, אבל אחוז המתחסנים בארץ הוא מאוד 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 גבוה. העבודה הזאת של משרד הבריאות וטיפות החלב היא עבודה מצוינת,
הרי ארגון הבריאות העולמי אפילו ציין את ישראל לשבח בעניין הזה. אז הציבור, זאת אומרת, הציבור לא מתחסן באופן קבוע. משהו, חיסונים. אבל יש נטייה לכיוון הזה. לא, אבל עובדה שאת התינוקות מחסנים, במחומשת ובמשולשת ובכל ה... גם שם יש נטייה לשינויים. אני לא אומרת, יש קבוצה שלא מתחסנים, אבל אין מה להשוות לפחות מ10%. לא, זה לא אותו דבר. אנחנו לא משווים בין שני הדברים. נכון שזה לא אותו דבר. אבל אני אומרת, משהו כן היה לקוי. אני לא חושבת... אני באמת, אני חושבת שכן הייתה בעיה עם כל החיסון הזה, ועם כל הניסיון, עם באמת מזג האוויר, ועוד כל מיני דברים שלא קשורים אלינו ואל... סליחה שאני מפריעה, אני לא חושבת שאנחנו מדברים על משהו לקוי או לא לקוי. לא, אבל אני אומרת... אנחנו מנסים להבין איך מעבירים לציבור סיכונים. תראה, אני חייבת לספר סיפור. העברה של סיכונים, כן? הציבור, את אומרת, הציבור לא אידיוט, כן? אני לא בטוחה, כי הכל תלוי באיך אנחנו מציגים להם את זה. את אומרת שכן. לא, אני לא רוצה להגיד ש... אבל אני חושבת שזה כן תלוי באיך אנחנו מציגים לציבור את המידע המדעי הזה. וכאשר מציגים מידע מדעי שהוא לא מדויק, או שהציבור אין לו את הכלים להבין ולנתח מצבים, אנחנו יוצרים מצבים בעייתיים של חוסר הבנה של הסיכון או... אבל אפשר להסביר לציבור את הדברים בדיוק כמו שהם. אני אתן לך סיפור. זאת אומרת, הסיקור היה יומיומי, יומיומי במשך שבועות, אם לא נדמה לי חודשים אפילו, יומיומי. ובאחד מה... הגיעו חיסונים, ואנחנו צריכים לחסן, והוחלט לחסן, וראש הממשלה נותן תקציב מיוחד, וכל יום עוד דבר ועוד דבר. ואז הוחלט באמת להביא את החיסונים לארץ, ואז התחילו להגיע החיסונים הראשונים, ואז אני זוכרת שפרסמתי ערב אחד, שנשים בהיריון לא התחסנו בקרוב, כך נודע לי, אלא רק הקבוצות הראשונות שהתחסנו, זה לא נשים בהיריון, ייתכן שאפילו נשים בהיריון לא יחוסנו כלל. למחרת, פנו אליי באותו ערב, מיד אחרי השידור, פנו אליי כמה גורמים, וסיפרו לי את סיפור האג'וונט ונון אג'וונט. במשך 24 שעות חקרתי את העניין הזה לעומק, למחרת פתחנו את מבט, ואמרנו, יש שני סוגים של חיסונים. חיסון אחד שהוא מכיל אג'וונט, וחיסון אחד שהוא נון אג'וונט, אמריקה הזמינה חיסונים בלי אג'וונט. עכשיו, המידע שהיה לי הוא לא מידע מתוך הצטם. זאת אומרת, שוחחתי גם עם אנשים הצטם, אבל זה לא היה מידע רשמי. דיברתי עם המון אנשים, ופרסמתי את המידע הזה למחרת, כל העיתונים, והכל כבר היה את החגיגה שלמה עם אג'וונט ולא אג'וונט. אז אני חושבת שזו דוגמה נהדרת. דוגמה מצוינת. בדיוק לשאול, אני היום בדיעבד... האם הקהל יש לו מספיק מידע כדי להחליט האם האג'וונט הזה צריך אותו או לא צריך אותו? השאלה שאני שאלתי את עצמי באותו יום, לגבי הפרסום של זה, אני כאימא רוצה לדעת שיש... אני גם ישבתי באולפן ואמרתי, חיסון בלי אג'וונט, חיסון עם אג'וונט זה לא חיסון מסוכן חס וחלילה. רק תדעו שיש שני סוגים של חיסונים כאלה. אני שאלתי את עצמי באותו בוקר, אני אומרת, אני אספר כאן שאני לא סיפרתי אפילו לאורחים שלי על המידע הזה, עד שהייתי מאוד מאוד בטוחה בו, כי פחדתי שיגידו לי, כן, בוא נפתח את מבט עם זה, בוא נפוצץ את העולם. אבל אני רציתי להיות נורא נורא אחראית ולדעת בדיוק על מה אני מדברת, וכשפניתי לאורחים שלי, זה רק אחרי ששאלתי את עצמי את השאלה הזאת, אני רוצה לדעת אם יש שני סוגים של חיסונים כאלה, יש לי שני ילדים בבית, אני חייבת לדעת אם יש שני סוגים של חיסונים, כל אחד במדינת ישראל צריך לדעת את זה. עכשיו, היום בדיעבד אני נורא מצטערת שאני לא ידעתי על זה קודם, או לא, זאת אומרת, לא ידעתי על זה באופן רשמי. כי אם הייתי יודעת על זה באופן רשמי, הפרסום היה אחר. אפילו הייתי אומרת, טיפה יותר, פחות דרמטי. אני בטוחה שגם העיתונות למחרת הייתה יותר פחות דרמטית. הגלים היו פחות גבוהים. זה היה מובן בצורה אחרת, מועבר בצורה אחרת. אני חושבת שלעניין הזה של נון אג'וונט וכן אג'וונט, היה לזה תפקיד גדול בזה שהחיסון לא תפס בסופו של עניין. כי אפילו רופאים, אני אומרת לכם, באמת, באחריות, רופאים אמרו לי, אני עם חיסון עם אג'וונט לא לוקח. טוב, כמו שמנפרד אומר, לא כל רופא הוא מומחה לחיסונים, ומבין את המשמעות של האג'וונט. אבל זאת באמת הייתה דוגמה, שאם היו לוקחים אותי, ולצורך העניין גם את כל כתבי הבריאות, ואומרים להם, תשמעו, אנחנו מזמינים חיסונים, אבל יש כאן שני סוגים. תסבירו את זה לציבור, בואו נסביר לכם איך זה עובד. תסבירו את זה אתם לציבור, אז הכל היה נראה אחרת. לדעתי, זאת אומרת, אולי לא היינו מגיעים ל-90% מתחסנים, אבל לא היינו מגיעים לכאלה מספרים נמוכים.
טוב, אני חושבת שזו דוגמה נהדרת של איך איזשהו מידע, לדעתי די קטן ולא נורא נורא משמעותי, סוף, זאת דעתי האישית, הצורה שבו זה מועבר במדיה, יש לה השפעה גדולה, מעבר למידע עצמו. כן. ופה בדיוק, זה הנושא שאנחנו רוצים לדון בו יותר. תראי, אנחנו מעבירים את הסיכונים האלה לציבור. אנחנו הרי לא עובדים אצל משרד הבריאות, אני עובדת אצל הציבור. משרד הבריאות עובד אצל הציבור גם, כשאני בדרך, אני בדרך לצינור להעברת המידע הזה. אז אני חושבת שמחובתו של משרד הבריאות לתת לי, בטח במצבים כאלה, כשכולם צמאים לדעת כל בדל של אינפורמציה, מחובתו של משרד הבריאות לידע אותי כל הזמן, בכל רגע נתון, מה קורה. כי אני זאת שמיידעת בסופו של דבר, אני וכל עמיתי כמובן, את הציבור. תודה רבה. נעבור לעומרי אסנהיים. אתה הובלת את התחקיר על אנטרקס. איך אתה רואה את התרומה של התקשורת באמת בהעברת המידע הזה לציבור? איפה אתה רואה את התרומה של התקשורת לבריאות הציבור בעצם? קודם כל צהריים טובים. אני בניגוד לשאר לא כתב בריאות. אני לא עובד עם משרד הבריאות, אני לא מכיר כמעט אף אחד מכם. שמחתי לקבל את ההזמנה, אבל אני באמת קצת חוצן לכל האירוע הזה. אנחנו בעובדה מקבלים, זאת אומרת, עובדים על כל מיני סוגים של תחקירים. זה לא רק תחקירים, אבל אנחנו מדברים על תחקירים שאנחנו מקבלים אותם ואנחנו עובדים אותם פר אירוע. זאת אומרת, שאני עושה תחקיר על אנטרקס, זה יכול להיות שבוע הבא, לא יודע, כתבה מנושא אחר לחלוטין, ולכן כל תחקיר כזה היא בעצם עבודת סמינריון קטנה בשבילי, שאני צריך לבוא אד הוק להתמחות בה, ואחרי זה לצאת לדרך ולפרסם, ולפעמים הפרסום שהוא מופיע ביום חמישי ב-9 בערב בערוץ 2 הוא פרסום שמעורר הדים. אני רוצה, קודם כל לגבי השאלה שלך, כמובן שאני חושב שהחשיבות לגבי הפרסום שלנו, אני לא בטוח שיש עליה חילוקי דעות, יכול להיות שלפרופסור גרין יש, הוא גם אני חושב שצוטט באחד התחקירים האלה, מתוקף היותו חבר באחת הוועדות האלה שם. אני חושב שאני אתייחס קודם כל לדברים האחרונים שפרופסור גרין אמר, הוא דיבר על שני סוגים של ועדות, על הוועדה של ההסתדרות הרפואית ועל הוועדה של צה"ל, והוא בעצם קבל על כך שהנתונים של צה"ל, שצה"ל ניפק לאחר מכן, קיבלו מקום קטן, מקום לא משמעותי בתקשורת. אני רוצה קצת להסביר איך זה עבד. אנחנו בעצם פרסמנו כתבה שהייתה תוכנית שלמה, כתבה עם משקל, כתבה שחשבנו שיקרה אחריה משהו, למרות שאני חייב להגיד לכם שבתקשורת אי אפשר לדעת כלום. אתה יכול לחשוב שאתה הולך לפרסם את הדבר הכי גדול והכי משמעותי, ואיזה חתול בדימונה יקיץ משנתו, או שלא יקיץ במקרה הגרוע, ואתה יכול לפרסם דבר שלכאורה בעיניך הוא קטן, ותתעורר שערה מאוד מאוד גדולה. יש פה כמה אנשים שמחייכים ואולי חוו את זה על הבשרם. במקרה הזה חשבנו שיקרה משהו וציפינו לוועדה. אני חייב להודות שבמקרה הזה צה"ל ומערכת הביטחון היו מאוד ערניים. הם חששו ככל הנראה מוועדה גדולה, מוועדה שתזיק להם. לא יודע אם ועדה ממשלתית, ועדה של הכנסת, הרבה חברי כנסת קפצו על העניין הזה מיד אחרי השידור, אבל אני לא קופץ את ועדה ממלכתית כי זה באמת גבוה, אני לא מתיימר. אבל בצה"ל מיד אחר כך החליטו להקים את הוועדה של ההסתדרות הרפואית, או להמליץ להסתדרות הרפואית להקים ועדה. אני חייב להגיד לכם שלמרות שהמייל שלי יום אחרי השידור היה מפוצץ בעוד עשרות חיילים שהתלוננו על הניסוי ועל דברים שקרו להם בעקבות הניסוי, אחר כך גם המערכת הודתה במילי 42 או 44 מקרים, הלב שלי נפל לתחתונים כששמעתי על הוועדה של ההסתדרות הרפואית, כי אמרתי לעצמי אוי ואבוי, זו ועדה שצהל הקים. פעם מוטי גילת אמר, אתם יודעים, מרדכי גילת הכתב החוקר אמר, אחרי שהוא כמה פעמים ניסה לדחוף לחוקרי משטרה חומרים מהתחקירים שלו, אחרי שהוא ראה שהמשטרה סוגרת את התיקים וזה מתנקם בו במשפטים שהוא צריך לעשות אחר כך, הוא אמר, עזבו אותי מהחקירות משטרה, תנו לי לנהל את המשפטים שלי בעצמי. אז אני אמרתי, עזבו אותי מהוועדה של ההסתדרות הרפואית, תנו לי לנהל את המאבק הזה בעצמי אם אני אצטרך. אבל הוועדה מאוד הפתיעה אותנו. הוועדה כתבה את אחד הדוחות החריפים, אני לא יודע בתחום הבריאות כי אני לא מתעסק, אבל מספיק שכל הדיוט היה קורא את הדוח הזה, והיה מבין שהדוח הזה הוא מאוד מאוד חמור ומאוד מאוד משמעותי. ולכן הציפייה, וכאן אולי מונח הפער שבין אנשי האקדמיה או האנשים שנמצאים בתוך המערכות, שהם מצפים לקחת את הדברים שלהם, שהם עצמם בתוך התהליך הזה, שהתייחסו לדברים האלה באותו כובד משקל, כמו הוועדה שבעצמה עשתה את הניסוי הזה, החיילים באים מתוכה, היא חייבת דין וחשבון לאותם חיילים.
לכן, פרופסור גרין, אין סיכוי בעולם שהתקשורת תייחד את אותו חלק של הוועדה שהצבא אחר כך, כתשובה לוועדה של ההסתדרות הרפואית שבעצמה היא לא לגמרי בלתי תלויה. הוא לא ייתן לזה אותו משקל בתקשורת, אין כזה סיכוי וזה לא צריך להיות ככה. אני חייב להגיד, אפרופו, אתה אמרת שחלק, שהחיסון של, של שפעת החזירים הופיע הרבה בתקשורת, והחיסון של האנטרקס הופיע פחות בתקשורת, זה אגב, הרבה מזה זה בגלל תחרות בין כלי התקשורת, שלא אוהבים לצטט כלי תקשורת שחושף דבר אחד ודבר אחר, ככה שאי אפשר להתלונן על כך שהתקשורת כיסתה יותר מדי את החיסון נגד האנטרקס, ההפך, היא כיסתה פחות מדי את הניסוי. עכשיו לגבי הדברים, האם זה מסוכן לציבור לדעת או לא מסוכן לציבור לדעת, מה הסיכוי שאנשים יתחסנו בעתיד נגד אנטרקס כנגזרת מהפרסום שלנו? חייב להגיד שצריך לעשות הבדלה מאוד מאוד בסיסית בין הניסוי לבין החיסון. החיסון יכול להיות שהוא חשוב, כנראה שהוא מאוד חשוב. יכול להיות שאם מחר נזרקו עלינו טיל עם אנטרקס, אני לא יודע באיזו דרך זה אפילו מגיע, אז אני אשמח ששני הבנים שלי יהיו מחוסנים נגד זה. אבל השאלה שהמערכת הייתה צריכה לשאול את עצמה במקרה הזה, מה היא עשתה בדרך? איפה הייתה האשמה שלה בכך שהאמון של הציבור, לך שהחיסון הזה יצא לשוק, יהיה גבוה? האם היא הזהירה את החיילים? האם היא שמרה על מעטה סודיות שהיה מעטה סודיות מלאכותי, לא נחוץ כפי שהוועדה של ההסתדרות הרפואית קבעה? האם אם היא הייתה מלכתחילה אומרת את כל את תופעות הלוואי שיכולות לקרות, והן טיפה יותר חמורות ממה שפרופסור גרין הציג, אפשר, חבל שלא יושב במקומי אחד החיילים שהוועדה הצהירה עליו שהנגעים שלו באור הם probably related לניסוי, אז אני אומר שאילולא, יכול להיות שאם היו באים לציבור כמוכם ומציעים לו את הניסוי ופורסים בפניו את כל תופעות הלוואי האפשריות ולא הולכים לאוכלוסייה חלשה של חיילים או אסירים במקרה אחר, יכול להיות שאז המהימנות של החיסון בעיני הציבור, once הוא ידע את כל הבעיות שיכולות לצוץ מאותו חיסון, יכול להיות שאותו ציבור היה מקנה לחיסון הזה יותר מהימנות, היה יותר סומך עליו, ויכול להיות שכל הישיבה שלי פה הייתה נמנעת, כי לא היה גם תחקיר. עוד דבר שאי אפשר לטעון לגבי התחקיר הזה שלנו, דיברתם על כך, רפי אימן, שאני מאוד מכבד אותו, דיבר קודם על כך, שהתקשורת בעצם לא יכולה לעשות פולו-אפ, שהיא לא מלווה תחקיר. אחת הפריבילגיות שלנו בעובדה, יש לנו המון חסרונות, כמו שבטח לפעמים קוראים בעיתונים וביקורות הטלוויזיה ובכל מיני מקומות אחרים. אחד היתרונות שלנו כעובדה, במערכת עובדה, היא שאנחנו עובדים לאורך זמן, יש לנו זמן רב להשקיע בתחקיר. אני חושב שהתחקיר של האנטרקס ישב אצלנו חודשיים, שלושה. אני לא מתיימר ואני אף פעם לא אבין כמו פרופסור גרין וחבריו ברפואה, אני לא רופא, בקושי תואר ראשון יש לי, לא בקושי, יש לי תואר ראשון, אבל אני לא רופא, אני לעולם לא אבין ברפואה כמו שפרופסור גרין וחבריו מבינים. בשני דברים אני חושב שאני לא פחות טוב מהם, ויכול להיות שאני מתיימר כאן, אבל בשני דברים. אחד זה היכולת לאסוף את המסמכים והנתונים והכישרון לנתח אותם, השני זה לדעת לאסוף את הרופאים, את הדוקטורים ואת הפרופסורים שיתנו לי את הגיבוי המקצועי לדברים שאני הולך ללהג בטלוויזיה מולכם. והדבר השלישי, שבזה אני בטוח שאני טיפה יותר חזק מהאנשים האלה, זה הקשר שלי לציבור. כשאני יושב מול חייל, מול שני חיילים, מול 3, 10, 20, 30 חיילים, 40 חיילים, שאם היו יושבים פה כנראה שהתגובות שלהם לניסוי היו יותר קיצוניות משלי, ואני יכול להרגיש אותם, אלה אנשים שהוועדה, הפרופסורים, הדוקטורים, לעולם לא יגיעו אליהם. והסיפור שלהם זה הסיפור שחשוב לי כעיתונאי חוקר בתוכנית עובדה להעביר. כשאתם, הציבור, תדעו מה קרה לאנשים האלה כתוצאה מהניסוי, איפה הם סובלים, ומה בעצם ניסו להסתיר מכם בכל 6 השנים שבהם הניסוי, 7 השנים שבהם הניסוי הזה לקח חלק. תודה רבה. וזה מעביר אותנו ממש ישר, עשית את ההעברה מצוין לדוקטור ענת גסר, ואני רוצה לתת לך את המשימה הבלתי אפשרית, כן? וב5 דקות להגיד לנו איך בעצם, מה כן היה צריך לעשות, כן? כי שמענו את העיתונאים, את משרד הבריאות, ואת באה מהאקדמיה, ממגדל השן. אז ב5 דקות, מה אפשר לעשות? אוקיי, אז יש תחום שאנחנו מדברים עליו כל הזמן פה במושב, שנקרא תקשורת סיכונים. שזה תחום שתופס תאוצה ומקבל באמת מקום ונראות מאוד גדולים בגלל כל הדברים שעלו פה. כלומר, יש פה איזושהי אמירה שעולה מאוד חזקה שהציבור הוא לא אידיוט והציבור יודע, אבל האם מתייחסים באמת לציבור? כלומר, האם מעבר לאמירות האלה משתפים אותו?
או איך משתפים אותו. אז נכון, כשיש מצבי משבר וצריכים להגיע לתגובות מאוד ייחודיות שמייחדות מצבים של לחץ והתארגנות, קשה מאוד להתחיל לעשות פאנלים, להתחיל לעשות קבוצות מיקוד, להתחיל לעשות רעיונות, אבל יש זמן שלפני וזמן של אחרי, שבו יש מקום מאוד מאוד מרכזי לשתף את הציבור בדאגות שלו, בחששות שלו. ואחד מהדברים המרכזיים בתקשורת סיכונים אומרים שאתה לא רק מתקשר את הסיכון לציבור באופן טכני, באופן מדעי, אתה צריך להתייחס גם לדאגות וגם לחששות וגם לפחדים, ולנסות לראות איך אפשר מתוך האינפורמציה שהקהל משווע רוצה לקבל, המומחים ואותם פאנל של מומחים יכולים לתת לו. אז המודלים, קיימים מודלים, מודל של מומחה שהוא למעשה מתייחס לצד הטכני והמדעי של הסיכון, ויש את הצד של הקהל, איך הוא מפרש, איך הוא מבין את הסיכון, מה הוא לא הבין, מה הוא רוצה לקבל, איזה מידע הוא צריך. וכשעושים עבודה משותפת יחד עם הציבור, אפשר להיערך בצורה יותר מושכלת לכל מיני מצבי משבר. יותר מכך, אנחנו מתייחסים לציבור כאיזה ישות כללית כזו, כזה קלסטר אחד שמאחד את כולנו, וכולנו יודעים שיש תתי אוכלוסיות, אנשים שונים שבאים מרקע שונה, מנורמות שונות, מתרבות שונה, ובאמת אם אפשר לעשות מחקר עומק עם אותם תתי אוכלוסיות ולראות אחר כך איך אפשר להתאים מסרים לאוכלוסיות ספציפיות, אנחנו יכולים להגביר את האפקטיביות של תקשור סיכון. לדוגמה, מה שקרה עם WHO בנושא הזה של השלב השישי, שמו שלב הערכות. הציבור תפס את זה כשלב של חומרה של המחלה, ולא הבינו שבעצם האינדקס הזה היה מכוון למקבלי החלטות ולא לציבור. עכשיו, ברגע שהציבור ראה שקוראים לו ללכת להתחסן והוא רואה שהמציאות היא מציאות שונה, אז יש לנו סדק באמינות של אותו ממסד שמעביר אליו מסרים, כי הוא אומר, רגע, אם קוראים ובכל אמצעי התקשורת באים אומרים לנו לכו להתחסן, המצב יכול להיות יותר גרוע, ואנחנו רואים שהמציאות היא אחרת, פה מתחיל הקרע, פה מתחיל הפער. אז במצבי משבר, כשאנחנו רואים שיש תגובות שונות של הציבור, האתגר, שהוא כמעט אתגר בלתי אפשרי, זה לנסות לענות לאותם שאלות ולאותם סימני שאלה שעולים כבר על ידי ציבורים שונים. לכן האתגר החשוב הוא להתייחס לקהל כשותף, כשותף שאפשר לשלב אותו בשלבים שונים באותו תקשור של סיכון, ולהעביר לו אינפורמציה שהוא יכול להבין מנה ולפרש את הדברים כמו שהוא רוצה, אם הוא רוצה ללכת להתחסן או לא רוצה להתחסן, כי המטרה שלנו היא בעצם להעביר אינפורמציה ולהתייחס לקהל כקהל בוגר, ולא להגיד לו לך תעשה, או להתייחס אליו בצורה פטרונית, או לעשות איזושהי מניפולציה של מסר. דבר שני, זה לערב את הקהל כמה שיותר, כמה שיותר בתהליך. ודבר שלישי, זה לאותם מתקשרי סיכון, לתת להם את הכלים כדי שהם יוכלו לתקשר את הסיכון באופן הכי אפקטיבי לקהל. תודה רבה. מנפרד רצה להעיר. ענת הכניסה אותי למלכודת מסוימת, שהיא ביקשה ממני לדבר על שני נושאים שאני הייתי מעורב בשניהם, ואני צריך איכשהו לצאת מזה ולא להישמע כאילו שאני מנסה להגן על עצמי. יכול להיות שאני לא אצליח מזה. אבל אני רק רוצה להגיד כמה מילים כדי להבהיר. קודם כל, הנושא היום הוא באמת הנושא של התקשורת ולא על האירוע בעצמו, אם הוא היה בסדר או לא בסדר. ואני מדבר על היבט התקשורתי. אני חושב שכאן התחקיר היה מאוד חשוב. זה של עובדה, אין לי שום בעיה עם התחקיר הזה, ואני חושב שתפקיד של התקשורת זה באמת לחשוף. גם הוועדה של, אני פשוט נותן את זה כדוגמה, לא כדי, הוועדה של ההסתדרות הרפואית, היא ועדה שאין לי בעיה עם זה, זו ועדה באמת בלתי תלויה. מה שהייתה בעיה עם הוועדה, ובגלל זה אני אומר, שבגלל שרוב האנשים שהיו מעורבים, רוב המומחים בחיסונים היו מעורבים בניסוי הזה, פסלו את כולנו ככל להיות בוועדה הזאת, אז ישבו בוועדה הזאת, אני כמה, ואם מישהו יתקן אותי, אף אחד לא היה מומחה בחיסונים. והסברתי את הבעיה הטכנית כאן של זה. עכשיו, גם זה בסדר. גם זה אין לי בעיה שתהיה ועדה, גם אם אין להם את המומחים והם יכולים להתייעץ.
אבל הייתה תשובה כאן של מומחים כדי להעביר, ולא דווקא את ההיבט כאן של התהליך של גיוס וצבא וזה, כי זה באמת דבר שאפשר לשפוט אותו בלי מומחים בציור. אבל בתוך הדוח הזה היו הרבה היבטים שמרמזים על זה שהניסוי בבחינה מדעית לא היה תקין. ואני חושב שהיה חשוב, מעבר להיבט, להראות שלפחות לפי התשובות, היה כאן ניסוי של לפחות לפי תשובות שהיה מדעי, וזה בעצם אני חושב מה שנקרא העובדות לציבור, שאני חושב שאולי קשה להעביר את זה, קשה להעביר לציבור שיש מצב שיש שאלות בצד אחד ובצד שני. בכל מקרה, אם תצטרך לקבל את החיסון, הניסוי היה מבוקר ובוצע לפחות, אני אומר, לפי התשובה. אני עוד פעם אומר, אני מסכים שאני צריך לשחק את התפקיד של מישהו שנמצא בתוך זה, אז אני לא יכול להתרחק מזה. אז מישהו אחר יצטרך לבדוק את זה. אני רק רוצה לציין דבר אחד עוד פעם על הנושא של העברת מידע, מידע שנשמע גם שבא ממקום סמכותי, בתוך אחד מהקורסים במקרה, דיברנו על החיסון נגד פוליו, אחד מהסטודנטים מביא איזה דוח, ואמרה לי, זה דוח על החיסון נגד פוליו ב-1988, דוח אחר כך, שנכתב אחר כך על הליקויים של המגיפה הזאת, על השימוש בחיסון, והחיסון בחדר ורמלה, אני לא יודע, אנשים כבר זוכרים את זה לפני כל כך הרבה שנים, והיו כמה הערות שם בתוך הדוח, א', למה החיסון הוזמן, החיסון לחיסון המוני, הוזמן לפני שהייתה החלטה לחסן את כולם. ואני מחזיר אתכם להחלטות שהיינו צריכים לקבל, כי אני אז גם הייתי בוועדה, שהיינו צריכים לקבל החלטות מאוד מהר, ואם היינו מחכים להחלטה, החיסון לא היה מגיע. אז היו החלטות שהיינו חייבים לקבל, ללא, בלי מידע, אבל זה היה נשמע נורא. למה החיסון הזה בא ממקום שאולי היה איזה אינטרס מסחרי? כל השאלות האלה. עכשיו, כל השאלות האלה לגיטימיות. השאלה שלי היא איך אנחנו נשתף את המידע, את המדיה, כדי להעביר אותם בצורה שהיא מושכלת וטובה. הייתי פשוט מציע שני דברים, ואני מסכים עם יאיר שזה לא פעם ראשונה שאנחנו מפגשים, אבל אני חושב שניתן להתקדם. דבר אחד, זה באמת נושא של ללמוד יותר, למצוא דרך שאנשי תקשורת יכולים לשבת עם מומחים כביכול אמיתים וללמוד טוב את החומר. כי אני חושב שכאן אולי חסר לנו את המנגנון הזה. כי במקום לפנות לרופא שמוכן להתראיין ומוכן לתת מידע, אלה ליצור מצב שאנחנו יש לנו מומחים, וזה נעשה בארצות הברית. ודבר שני, אנחנו צריכים באמת ביחד, אני לא יודע אם זה יעבוד, אבל צריך להזהיר לתקשורת שכמו שאומרים, יש הרבה רופאים שמוכנים להתראיין. זה לא אומר, גם שהם מנהלי מחלקות, זה לא אומר שיש להם ידע בתחום הספציפי הזה, וזה יכול להיות דבר מסוכן. תודה רבה. יאיר, משפט אחד. תראו, ההתייחסות של ענת הייתה מבחינתי מאוד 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 אקדמית. וגם אם אני מקבל את זה, והיא הרי באה מהתחום האקדמי, אבל פה אני רואה את התהום, שלפעמים יותר גבוה, יותר עמוקה, פחות עמוקה, את התהום בין האקדמיה לבין המעשה. כי כשענת מדברת על קבוצות מיקוד ועל בחינה, הלוואי והיה לנו את הזמן הזה, לא, כסף יש. הלוואי והיה הזמן לעשות את זה. הבעיה היא, ואת התעלמת בדברים שלך מגורם אחד, התקשורת עצמה. היא הרי הצינור, ואני מסכים מה שקטי אמרה, שהיא הצינור בינינו, בין המשרדים, בין משרד הבריאות לציבור הרחב, אבל הצינור הזה, והיא גם צדקה באמירה שלה שהיא לא עובדת אצלנו. זאת אומרת, המידע קיים, השאלה איך הוא מגיע לקהל. ואני אתן לכם דוגמה אחת, שלא מחמיאה כל כך למשרד, אבל אני אראה לכם איך כן היה צריך לפעול, והמשרד לא פעל. אני מקווה שלמדו את הלקח. לפני 2.5 שנים, מתקשרת איתי קטי דור בשעה 8:45 בערב. זאת אומרת, 15 דקות לפני שהיא עולה לאוויר, שואלת אותי על חיידק הקלפסיאלה, זאת אומרת, אם אני יודע על חיידק שמתפשט בכמה בתי חולים, גרם למותם של עשרות, שימו לב לשאלה שלה. את אמרת לי עשרות באותו, עשרות מקרים, שאלתי אותה קודם כל, אבל זה ברמה החברית ביני לבינה, למה היא פונה אליי 8:45 כשבעוד 15 דקות יש מהדורה, איזה תגובה אני יכול לתת לה? זה אפרופו התקשורת עובדת אצלנו. אבל לא משנה, אמרתי לה, תראי, אני נשמע לי מוזר קצת, כי אני חבר הנהלה, ואפילו לא שמעתי את זה בקטע הרכילותי, אבל מה אני יכול להגיד לך עכשיו 15 דקות? בודקים. היא פתחה עם זה את המהדורה, למחרת נפלו השמיים. כותרות ראשיות, בידיעות, מעריב, בוקה ומבולקה. אבל 15 דקות אחרי שקטי שידרה את הכתבה הזאת, מתקשר איתי מנכ"ל משרד הבריאות, ואומר לי, תשמע, אני חייב לך התנצלות.
אני אומר לו, על מה? אומר, הדוח הזה שוכב במשרד כבר שבועיים. ואנחנו פועלים. הקמנו צוות משימה, וקראנו לזה, זאת אומרת, כולם ידעו חוץ ממני. אמרתי לו, אבל למה לי לא אמרת? ואז שואלים את זה לא מעט אנשי מקצוע אצלנו במשרד. למה אתה צריך לדעת את זה? אמרתי, למה? בואו אני אנסח לכם עכשיו הודעת דובר. למשרד הבריאות הגיע דוח על חיידק כזה וכזה שגרם. משרד הבריאות הקים צוות משימה, התקן את מנהלי בתי חולים, עשה א', ב', ג', ד'. רבותיי, אם אני הייתי מוציא הודעה כזאת שבוע, קטי לא הייתה פונה אליי והייתה כנראה מפסיקה את התחקיר באמצע. מה? עוד 14 למטה. בדיוק, 15, אתה מגזים. בכל מקרה, נכון, זה סיפורים עוצמה, אבל עדיין, עדיין, מה שאני רוצה להגיד, אנחנו מאוד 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 רוצים לשתף פעולה, אנחנו צריכים לדבר בשפה של התקשורת. עכשיו, רק כדי להראות לכם, אני צריך פה להתנצל על זה שאני כל הזמן מקבל... הוא הבטיח לי משפט אחד. נכון. אני בסדנאות... הוא לא הפסיק לדבר. אני בסדנאות... תכף תשמעי למה. אני בסדנאות להופעה מול מצלמה, אני אומר, נותנים לך את המיקרופון, דבר. בעיקר בשידור ישיר, שלא עורכים אותך. 114 זה מספר הנפגעים מלפני שעתיים בשריפה ברכבת לחיפה. ואני לא רציתי לגרום לפאניקה, אבל אחרי שזה יצא לתקשורת, אז אני אומר לכם את העניין הזה, אז אני מתנצל על המסרונים והביפרים. טוב. תמיד אומרים על האקדמיה שהם נמצאים במגדל השן, ואנחנו לא קשורים, אז יש לי חדשות, או חדשות ישנות. אני חושבת שאם היו מתייחסים למידע שקיים באקדמיה כמידע יישומי, שאפשר לעשות איתו ולהתנהל איתו ולהתנהל מולו, אז הרבה פערים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו במושב היו מצטמצמים. ועוד משהו לגבי התקשורת, התקשורת זה גם קהל נוסף, אנשי התקשורת, וגם עבודה איתם נצרכת, כמו קבוצות מיקוד, כמו פאנל כמו שאנחנו עושים עכשיו, כמו החלפת מידע, ואם היינו מתייחסים לכל המעגלים האלה, אולי הפערים היו מצטמצמים. פתחתי משפט. אולי עוד לא מצאנו את הדרך איך לשדך בין שני העולמות.